שמי רותי בן ישראל, אני עובדת בעקבי כרמל כשנה וחודשיים, חובבת יין שנים רבות ובמקצוע סומיליה שלוש שנים, למדתי באיטליה, עשיתי את הקורס של שנה באיטליה ברומא במסגרת שליחות שהייתי עם בעלי ומשפחתי באיטליה. מרכז תרבות היין בעקבי כרמל בזיכרון זה איזשהו פרויקט או מיזם או רעיון לקחת את כל מה שקשור לעולם היין, כמובן במובן התרבותי שלו, ולהביא אותו ביחד לאורחים. תחילת תעשיית היין המודרנית, יש לנו פה ביקב זיכרון על המרתפים האותנטיים, המבנים האותנטיים עם ההיסטוריה והחזון. גם לקהל שמגיע אפשר להראות יקב גדול מאוד שמייצר גם יינות במס מרקט וגם יינות פרימיום בעקב בוטיק קטן עם טכנולוגיה הכי מתקדמת בעולם. מקום או אפשרות, חדרי טעימות, בנינו חדרי טעימות שיאפשרו בעצם להציג את היינות ולהעביר את האינפורמציה לקהל בצורה הכי מקצועית שיש. איך טועמים יין, איך חווים יין, איך נהנים מיין בכל האספקטים. וכמו שאמרתי, זה תרבות בסיוע ברון אדמונד ברוטשילד. וכמובן הכי נכון זה המיקום הזה על הקיר האותנטי של היקב שנבנה ב-1892, גם את הקיר הזה חשפנו. אנחנו בעצם בתחילתה של דרך של לתת מקום וביטוי ליקב המדהים הזה והמרשים הזה. אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מרתף חביות. פה אפשר לראות את החביות ולגעת ולממש, אגב החביות מלאות ברנדי. אנחנו נמצאים בחנות היין החדשה בעקבי כרמל בזיכרון, ביקב, וגם החנות עצמה בנויה בתוך איזשהו מכלול מבנה בין 50 שנה, כשאחד הקירות שלו שאפשר לראות בו זה קיר אותנטי של מבנה שקיים כבר 120 שנה, והיה במקורו בית מעשה החבטים. בנו בו את